Salam alaikum, alhamdulillah, Allah Rahman, Allah Akbar. זה משיח בן דוד, מביתר עילית, מדבר פרשת פנחס, תש"פ, יולי 2020. אני רוצה להסביר לכם למה השם עשה שואה. בקיצור, זה העונש חטא. היהודים באירופה היו רשעים, מושחתים, וסרנו מן התורה, ושם כמו כתוב בברית, הניש אותנו, הרג אותנו, כמו שמגיע לנו, ויהודי שלא שומר על התורה בצוות, ורק משאיר אותנו חי, היום, חילונים וחרדים רשעים, דתיים רשעים, וגם בברית הומים וכל זה וזה, בגלל שיש לו רחמים, רחמן. רוב הפלסטינאים, 99.9%, יהודים, הם יהודים טובים. יהודים זה מהקורונה רק הרג 4 פלסטינאים ובערך 400 ישראלים. זאת אומרת שישראלים מלא רשעים שחייב מיטה, ופלסטינאים אנשים, פלסטינאים אנשים טובים, אחים שלנו, ואני רוצה למלך שלהם, ואני אוהב אותם, ואני אוהב כל יהודי טוב. ובעיה שיש הרבה מלכים, שרשעים שפוגעים בברית, בתאים ישראל, מלא, במיוחד האשכנזים וציונים שרוצים לקום גורם, והם חייב מיסה, ומבזים בי. ועכשיו התוכנית שלהם, אני לא אתם לגפות אותי, וזה לא בי, מישהו שמעיז, ישר לפה, כבר התחלנו, כל המשטרה הזה, אני לא אתם לכם לרדוף אחריות. אחרי הרבה ניסיון רצח, הרבה מתו, לא רוצה שעוד ימותו. האחים שלהם מקוקלים, צריך תיקון. ישר לפה, או ישר לעין, או סכין בעין אולי, הכל אפשרי עכשיו. איפה יודעים שכתוב בתורה ששואה זה עונש חטא? מקור ראשון זה שלא יודעים ברבנות, השקרנים וגבנים האלו, זה גם מהרובב, כמו הסברתי, שכתוב בספר תורה דברים למד אב כפתת, בקיצור שבאחרית הימים, זה בזמן גאולה שלנו, יהודים יהיו מושחתים ויסורו מן הדרך, כמו רפורמים, החילונים, לא ישמור תורה ומצוות, והשם יביא רע עלינו בגלל שמכיסים אותנו, בגלל עוונותינו. זה כלומר, בקיצור שואה היה עונש חטא כמו רב שך, אמר ורב אביגדור מילר אמר, אנשים כמו רבי לובביץ' ועוד רב פיינשטיין אמריקאי אמרו שזה לא יודעים למה שהוא קרה, אבל זה ברור זה עונש חד, אוקיי? וגם יש עוד סיבות מוסריות שגם לא יודעים. אולי צריך את זה להקדים במדינת ישראל. וכתוב איזה יחזקאל שמתחיל לפרקים למד וו עד מם, את התהליך של הגאולה, שזה בא בשלבים. ביחזקאל למד וו זה כתוב, אז היהודים יחללו, יעשו חילול השם בגלות, והשם יקדש אותו. מספר כמה פעמים חילול השם. ידוע מן הגמרא שתיקון היחיד לחילול השם זה מוות. אז האשכנזים בעיקר עשו חילול השם, השם משכב זכר, פדופיליה, גניבה, כל מה שאמרו הרבנים, מן הרמח"ל, התורות, ורב סעדיה גאון, ו... הרב ישראל סלנטו וכל הרבים ובעל התניא שהוא משיח בדור שלו ושמו אותו בית סוהר ומרבים שמו אותו בית סוהר כמו ששמו אותי משיח בית סוהר, יש עונש על זה. וגם כתוב מי שגונב מהעניים חייב מיתה מדין שמיים. יש הרבה סיבות שהקדוש ברוך הוא הרג את היהודים האשכנזים בכל באירופה בגלל שהאכזריות שלהם, אז מידה כנגד מידה הוא הרג אותם באכזריות, כמו שהם שמו סכין בגב בסוד, כאילו משחק ידיד, המלאק יפה נפש, ירב אבו מלאק יפה נפש, היה חבר שלך, שם סכין בגב שם, הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה שיחק עלינו ככה, בבקשה תיכנס לתאי מקלחת, ומכסים אותנו, זה מידה כנגד מידה, אנחנו שקרנים, מזויפים, גונבים. מה ההבדל בין מרוקאי ואשכנזי, רשע? המרוקאי מאמין ופוחד מהשם ולא פוחד מאנשים. אז כשהוא רוצה לגזור ממך, הוא ישר לפנים שלך עם סכין, תיתן לי את הכסף.
לא פוחד מאנשים, פוחד מאלוהים. אשכנזי פוחד מאנשים, לא פוחד מאלוהים, אז הוא גונב בסוד. זה הבדל בין הרשעים בינינו. אוקיי, יהיה בסדר, נחזור בתשובה שלה, שנימה, לא יהיה עוד שואה, תעשה אותי מלך, ישראל כדי משיח בן דוד, והסברתי למה היה שואה. וגם יש עוד סיבות אחרות של סודיות וכל מיני עניינים, אפשר לדמיין על זה ולדבר על זה, ולמה אני אומר כפיר? על אקבר, בגלל זה כתוב בגמרא סנהדרין, צריך להגיד, בן דוד לא בא עד המלכות הזולה נכלה מישראל. זה כלומר, משיח לא בא עד שהמלכות זולה נכלה מישראל. זה כלומר, כל הרשע, השחתה בציונים ורבנות, עוצרים אותי, עושים לי בעיות, כל הערב רב, עד שזה נכלה, ומחיה את המלך בתוכם, כמו אביון נגון שאומר, ואבן שלמה, פרק גאולה, בן דוד לא בא עד שנמחה ערב רב ומלך, שמופיין על ידי לשון הרע, אז מי שמדבר לשון הרע, ישר לפה, זהו. מישהו מסתכל על עין העירה, סכין בעין, זה תיקון שלו, או שלה, זהו, זה כל מה שיש לך. זה כל מה שרשעים מבינים, המלכים שהולכים נגדי. יהיה טוב, אנו ישראל, נחזור בתשובה שלמה, אני המלך, אני אשיר, אני אחלק את הכסף לאנשים טובים איתי, ואנשים אחרים, אין לי חיוב להציל אפיקורסים, שימותו, עם ערב רב. ואנו ישראל, שרי ישראל נקדם יחד לגאולה שלמה, ויהיה בסדר וטוב. ושלום עליכם ישראל, ואני אוהב אתכם, ונשמח להיות יחד בגאולה שלמה, בניית בית המקדש. לפני זה יבוא גוג ומגוג, ויהיה בסדר. אם אתה עם השם, תורה עם מי, מי שיש לו גמילות חסדים בתורה, ינצל מכבלי משיח, צריך להאמין בי, בתור מלך גם, זה חלק אחד מן המצוות, לשים אותי מלך, וכמו כתוב בזכריה, י' ב' ו', יהודי ירוג את כוחות גוג ומגוג. מה זה גוג ומגוג? בקיצור, גויים מתקיפים אותנו, יהודי בתוכם, תראה שם, בזכריה י' ב', וי' ב' ו', יהודי ירוג אותם. תראה את המדרש שם, השם ייתן לנו, שמי שבט יהודה, גבורה מרובה, ונראה אותם מימין ושמאל, ככה זה. אני לא רוצה לפרט על מודיעין סעודי, אני יודע מה הולך, אני מעניק צבאי, הייתי במוסד אמריקאי הרבה שנים, ואני ראיתי את זה, אני יודע מה יהיה, אבל אני יודע מי זה שבט יהודי. נשיא, איך קוראים לו? טראמפ הוא משבט יהודה. הוא אחד מהאנשים יהרגו את כוחות גוג ומגוג. יש לו השפעה, קשרים, קצת כוח, כסף, כאשר הוא מתחיל להרוג, הוא יהיה מסוכן. לא להסתבק איתו. הוא איש טוב, לא יעיז לפגוע במישהו, באי צדק, אבל אם מישהו עושה, עובר גבול מסוים, כאשר הוא מוציא את החרב, תיזהר. זה סוף, משחק. אוקיי, נחזור בתשובה שלמה, אחים, ישראלים במשבט יהודה וארצות הברית, שמבינים אנגלית ועברית, יהיה בסדר, כל טוב שלום.